מיכאל הקוסם, אתם מוכנים? מעולה, אז מתחילים. אין פה חוטים, אין מגנטים. יש פה המון צבעים. זה בסדר. הנה. אופס! תראי לכולם. אני לא יודע איך עשית את זה. אנחנו מחליפים, כרטיס שלי זה שלה. 1, 2, 3, וואו! מטבע לתוך הבקבוק, קדימה. המטבע גדול מדי, לא נכנס לבקבוק. תראו, יש לי שרביט, תסתכל. אתם יכולים לשמוע. יופי. עכשיו, אחרי שעשית כל... מעולה. זה קובייה שהוא עשה הרבה סיבובים. זה קובייה שאני הכנתי מראש. אתם יודעים מה זה אחים תאומים? אז הקוביות האלו עכשיו הם כמו אחים תאומים. תסתכלו בבקשה, קובייה אחד ועוד קובייה אחד הם דומים. הנה. אותם צבעים? צד רביעי. אותם צבעים? תגיד עכשיו פה, זה אותם צבעים? כן, וכאן גם. ואני מבקש לעשות רעש, לא לכיוון שלי, לכיוון הבקבוק, קדימה. לא, חמודה, לכיוון, הנה, עוד. תראו מה קרה בגלל הרעש. ילדים, בבקשה, לא לעשות רעש, אחרת זה קורה עם הראש של הורים ומורים. תעשי שזה יהיה בתוך השקית שאני לא אראה. רק אפרת, תעשי את זה כמה שיותר מהר. יש, תעמדי בבקשה פה. אז כשאני הראיתי לאפרת את הקובייה, אני עשיתי את זה בצורה מיוחדת. זה נקרא NLP. את יודעת מה זה NLP? כשמדברים עם בן אדם, אפשר לתכנן אותו. מאמינים? בוא נבדוק, הצלחתי או לא. אני הראיתי לך מספרים 1, 2 ואחר כך, ועשיתי מספר 2 בצורה מיוחדת בשביל להכניס את המספר 2 בראש של אפרת. ילדים, בוא נבדוק מה המספר. אני רציתי להכניס בראש של אפרת מספר 2. ותראו מה המספר ש... עכשיו, ילדים, גזרנו פעמיים, תביא לי מספריים. אני מקצר את הקצוות. אני נותן לך מקל, ואתה צריך לעשות ככה. תן מכה, לא, תן מכה על הקשר. יש פה עוד אחד, תסתכל, יש עוד אחד, תן מכה. יותר חזק. הנה, חבל שלם. יד ימין שנייה, אוקיי. שימו לב ילדים, תסתכלו על החבל, מה אתם רואים? אז זה קשר אמיתי. לוי, בוא לפה. זה קשר אמיתי? למה לא? אתה רוצה לבדוק? תכניס אצבע. זה אמיתי? כן. רגע, אבל מי שיושב שם רחוק, הם לא מאמינים זה אמיתי או לא. אז תחזיק עם שתי אצבעות ותראה לכולם שזה קשר אמיתי. הנה, אמיתי. אני לוקח מספריים שלו. רגע, לא. כבל שלי הוא בלי סוף. הנה הקצוות. אני מחזיר קצוות. תעשה מה שהפוך. ואתה הכי קרוב מכולם. איפה הקצוות? איפה הקצוות של החבל? איפה? פה בכיס. לא, הנה, בכיס אמצע של החבל. עם החור שלכם. תעשו ככה. מספיק. זהו.
אז עוד מחיאות כפיים, רק בגללך. וואו. זהו, נכון? יש עוד מקום. משהו גדול או משהו יפה? גדול בסדר. אז מחיאות כפיים למיכאל הקוסם. אני לא יודע איך אתם, אני מה זה נהניתי פה להופיע לילדים חמודים כמוכם. תודה רבה.